פרשת השבוע, פרשת חוקת. הפרשה הזו תחילתה עוסקת בעניין של מצוות פרה אדומה. נאמר בתורה פסוק, זאת חוקת התורה, אשר ציווה השם למור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה, תמימה וכו'. יש שאלה שהרבה מן המפרשים עומדים עליה, מדוע נאמר בתורה, זאת חוקת התורה, אשר ציווה השם למור. היה צריך לומר, זאת חוקת הפרה, כיוון שהעניינים הללו עוסקים בענייני פרה אדומה. אז היה צריך לומר, זאת חוקת הפרה, אשר ציווה השם, דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך פרה אדומה, תמימה וכו'. למה נאמר, זאת חוקת התורה? אם נשים לב, למעשה הדבר הזה שהתורה בכלל מכנה את המצווה הזו של פרה אדומה בשם חוק, זה דבר שאיננו מובן. למה איננו מובן? רש"י עליו השלום כותב, רש"י עליו השלום אומר, למה לוקחים, למה הקדוש ברוך הוא ציווה לקחת פרה אדומה? משל, אומר רש"י, משל לבן מלך, משל לבן שפחה, שטינף פלטין של מלך, בן של שפחה, לכלך את הארמון של המלך. אמרו, תבוא עמו ותקנח הצועה. כך תבוא פרה ותכפר על העגל. כך יביאו את הפרה האדומה, וזה יכפר על חטא העגל. תבוא האם, שזה הפרה, ותקנח צועת בנה את העגל. נו, אז אם ככה זה לא חוק. אנחנו מבינים, העניין של פרה אדומה זה לא נאמר סתם, אלא נאמר עם טעם. יש בו סיבה, מה הסיבה? כדי לכפר על חטא העגל. אז מה התשובה? התשובה הפשוטה לזה, שזה לא באמת הסיבה. לא באמת הסיבה, כי אם זה הסיבה, לא מובן לנו כמה פרטים שנאמרו פה בעניין. יכול להיות שזה הסיבה שאנחנו מביאים את הפרה האדומה, אבל יש הרבה דברים פה, כמה הלכות, שהם אינם מובנים בשכל. למה? כי מי שמתעסק עם האפר הפרה, מחיבס בגדיו, נטמע, בשעה שהפרה האדומה, התפקיד שלה לתאר. אז איך ייתכן שמצד אחד זה מתאר את הטמאים, מצד שני מטמא את הטהורים? זה דבר והיפוכו. זה נקרא חוק, דבר שאין לנו הבנה בשכל. המפרשים ומסבירים שכל הרעיון הזה של פרה אדומה, כתוב שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, ביום הראשון של הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא אור גדול. שהאור הזה, הקדוש ברוך הוא גנז אותו, לא נתן לנו בפועל להשתמש עם כולו, גנז אותו לצדיקים לעתיד לבוא. הסוד הזה של פרה אדומה, ככה מביאים בשם בעל שם טוב, שהסוד הזה של פרה אדומה, הקדוש ברוך הוא גנז אותו באותו האור הגנוז הזה. בסוד הזה, שהאור הגנוז הזה עתיד, הקדוש ברוך הוא לתת אותו לצדיקים לעתיד לבוא. אומר הבעל השם טוב, לתדע לך, לא צריך לחכות לעתיד לבוא. כבר היום אתה יכול להשיג את זה. איך? הוא אומר, האור הגנוז הזה, שהקדוש ברוך הוא לא נתן לנו אותו בפועל, הוא נמצא בתוך התורה. בתוך התורה, ככל שאתה לומד יותר את התורה, אתה מגלה שכבות ועוד רובד ועוד רובד מאותו האור הגנוז הזה שהקדוש ברוך הוא גנז לצדיקים לעתיד לבוא. לא הכוונה לצדיקים לעתיד לבוא שיהיה בעוד בביאת המשיח, הכוונה לצדיקים לעתיד לבוא במשך כל הדורות, שיהיה צדיקים שיעסקו בתורה, יוכלו לגלות את הסוד הזה. אם כך, הסוד הזה של פרה אדומה זה לא סוד, מה שנקרא, שקשור, זה דווקא משהו ספציפי לעניין של פרה אדומה. התורה מכנה את זה בשם זאת התורה, זאת חוקת התורה. למה זאת חוקת התורה? כי העניין של פרה אדומה לא קשור לפרה אדומה. העניין הזה של זאת חוקת התורה, הפרה האדומה כלולה בכל התורה כולה. כי איפה נמצא הסוד של פרה אדומה? בתוך האור הגנוז הזה, שהאור הגנוז הוא בעצם התורה. מגיעים אומות העולם, רש"י מביא בתחילת הפרשה, השטן ואומות העולם מצערים את ישראל, אומרים להם, מה המצווה הזאת? מה הטעם יש בה? לפיכך כתב בחוקה, גזרה היא מלפניי, אין לך רשות לערער אחריה. מה זאת אומרת, גזרה היא מלפניי, אין לך רשות לערער אחריה? אומר הקדוש ברוך הוא, נכון, יש את הטעם שאמרנו קודם, שכל הרעיון של פרה אדומה זה בשביל לכפר על חטא העגל. זה דבר נכון. אבל מה אומר הקדוש ברוך הוא? תשתוק. אל תגיד את הסיבה הזאת. למה? אומות העולם מצערים את עם ישראל, שואלים אותם, מה העניין, מה הטעם של המצווה הזו? הם מחכים שעם ישראל יגידו להם את התשובה. מה התשובה? שזה בא לכפר על חטא העגל. רק עם ישראל הוציאו מהפה שלהם את המילים חטא העגל, כבר מתעורר כתרוג על עם ישראל. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, תשתוק, אל תגיד. היו הרבה צדיקים, חסידים ואנשי מעשה, שאפילו לא היו מוציאים מהפה שלהם את המילים חטא העגל. היו אומרים, החטא ידוע. עד כדי כך, אפילו לא להזכיר את השם של האבון הזה, כי ברגע שמזכירים את זה, חלילה זה מאוד כתרוג. זה מה שרש"י אומר. השטן ואומות העולם אומרים לעם ישראל, מה המצווה הזאת? מה טעם יש בה? הם מחכים שעם ישראל יגידו להם את הסיבה שזה בא לכפר להם. מה הקדוש ברוך הוא? תשתוק. לפיכך כתב בחוקה, גזרה היא מלפניי,
אין לך רשות לאחר. תקבל את הדברים, מה שאמרתי, תגיד לו, זה חוק. אל תתייחס אליו, אל תענו לאומות העולם שום דבר. למה? כי זה המצווה הזו, כמו שאמרנו, מצווה גדולה, מצווה עמוקה מאוד, שהכוח שלה תמון בתורה הקדושה, הכוח שלה תמון באותו האור הגנוז שהקדוש ברוך הוא גנז מששת ימי בראשית. לכן אומר הפסוק, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.